בשמש הסופרת את כולנו משעצפת, שוב השמש החותרת את המים מסנברת, מסנברת את המים, את כולנו משכימה היא, אך כאילו ממשוכת היא יפה היא משגעת. כן, או אלינו, אלינו, אלינו לים, אל הים המים הפרועם, אל השמש הזו לרוחות הזו, כי הים לכולנו פתוח. איזו רוח נפלת, הפנינו שוב חלפת, נחשולים היא מערמת, ומכה ומנהמת. איזו רוח מטונללת, את כולנו מטלטלת, נעמת ופתוח, ובלי כוח את הרוח. כן, בוא אלינו, אלינו, אלינו לים, אל הים המדהים הפרוע. נתנדנד יחדיו בקצב ולגלים רוחות בקצב, עד מתי תוסיף לשבת על החול ועל הזבת, מי לשבת כאן בדוחן סלוק בשביל אחד המוחל. לא, בוא אלינו, אלינו, אלינו לים, אל הים המלאים הפרוע, השמש הזאת לרוחות הזאת, כי הים לכולנו פתוח. בא אלינו, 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 השמש הזאת לרוחות הזאת, כי הים לכולנו, הים לכולנו, הים לכולנו, קשה. שלום לך, איפה? איפה? אליים, חבל הזמן. 8. מה איזה חיה? קור באוזניים, אם אנו שומעים מהסביבה מרחיבה, נופים אל פיתת המים, וקופצים לנמל הקרוב, ודיברו במצרים, אשר הצפותיה, איש לא ראה, איש לא שמע, איש לא הפנין בקולות מלחמה, האם היו פה אנשי הדממה? אנשי הצפרדיה, אנשי הדממה, איש לא ראה, איש לא שמע, איש לא הפנין בקולות מלחמה, האם היו פה אנשי הדממה? עצמנו כמה, ראה רבי עם שלושה, איכן היה איש מגנדו. הלאה, הלאה! אתם לא מצחים להם, אנחנו פותחים זאת בדם וצפתיה, אנשי הצפתיה, אנשי נגמר, איש לא שמע, איש לא שמע, איש לא שמע,
אימון מאוד קשה, כבר פעם שנייה שעושים אותו. בהחלט צריך להשקיע הרבה, אימון מאוד מגוון שמשפיע על דברים, הרבה יכולת מנטלית צריך פה. כל הכבוד, איך האימון? היה תותח, שרדנו. היה פה קשה? איפה? במדרגות. היה אימון קשה מאוד, הרגליים כואבות לי חבל על הזמן. אבל היה טוב, היה ממש טוב. כל החלטה פתיתי ביחד בסוף. אני חושב שעזר לכולם, היה מצוין. הלאה. האם היו פה אנשי הדממה?